הוא גנב, מצווה לגנוב ממנו. איפה כתוב במצווה הזאת? גונב מגנב פטור. למדת פעם בחיים שלך באמת מה זה? גונב מגנב פטור מכפל, חייב בקרן, זה אפילו לא מתחיל. אין מושג של גניבה מותרת או שזה מצווה, בעולם לא. אין דבר כזה. יש כאלה חושבים שמותר לגנוב מגוי. בן איש חי כותב שלגנוב מגוי זה יותר חמור מלגנוב מיהודי. כך כתב בן איש חי. גניבת גזל עקום אסור. טעות עקום מותרת. מה זה טעות? הלכת לתת לו, הוא לא יודע לספור עד 10. נתת לו 100 שקל, אמר לך 30, שזה עולה 30, נתת לו 100, החזיר לך 90. מה שלם? שלם, שלם. תבוא כל יום. מה שאפשר לעשות לך עסקים כל הזמן? צריך משהו ב-100,000 לקנות ממך. זה 110, 100 שקל זה לא... זה יצא הרבה יותר יפה. אם זה מיליון, זה בכלל. טעות עקום מותרת. גזל? אסור. אז צריך לגנוב אותו. בן ישחק כותב שמי שגונב מגויים, כך מביא משם רבנו הארי, זה הרבה יותר חמור. למה הוא אומר שברגע שיהודי גונב מגוי, הוא גורם שלמעלה בשמיים שר אומות העולם יש לו רשות לגנוב את השפע של עם ישראל. כך מסביר רבנו הארי. מה אתה גונב? לגנוב אסור. אז יש קטע שאנשים כביכול, הוא שיקר אותי, אני אשקר אותו.